שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו לוובינר בנושא גילוי אובייקטים באמצעות למידה עמוקה בסביבת מטלאב. אני רועי פאן, מהנדס יישומים בחברת סיסטמטיקס, המפיצה של כלי מטוורקס בישראל. אני עובד בחברה למעלה מ-13 שנים, ובין היתר מרכז בה את תחומי הלמידה העמוקה, עיבוד התמונה והראייה הממוחשבת. הוובינר של היום הוא וובינר נוסף בסדרה של וובינרים שמועברת בתקופה האחרונה על ידי סיסטמטיקס, ומבין כולם הייתי רוצה להדגיש שניים. ראשית, את הוובינר שנקרא Deep Learning with MATLAB for Computer Vision. אם תלחצו על התמונה הזו במצגת, אז אתם תגיעו אליו ישירות. בוובינר ההוא אנחנו דיברנו על מה זה Deep Learning, נתנו סקירה היסטורית על ההתפתחות של התחום הזה, הסברנו קצת את התיאוריה, סקרנו את האתגרים שניצבים בפני מי שעוסק בתחום, כפי שרואים פה בשקף, והסברנו כיצד MATLAB מאפשרת להתמודד בקלות עם אותם אתגרים והופכת את התחום הזה לפשוט יותר ונגיש יותר עבור רבים. דיברנו גם על כל מיני יכולות חדשות, והקדשנו כמה דקות להדגמה שבה השתמשנו ברשת מאומנת כדי לבצע סיווג, וראינו שלפעמים התוצאות מעולות, אבל יש הרבה מקרים שבהם צריך לאמן רשת לצרכים שלנו, לבעיה הספציפית שלנו, ובזה בעצם עסק הוובינר השני שרציתי לציין, Training Deep Neural Networks with MATLAB for Computer Vision, גם כאן, אם תלחצו על התמונה תגיעו אליו. באותו וובינר אנחנו התעמקנו קצת יותר בדוגמאות שהוצגו בוובינר הקודם, דוגמאות שהיו מעולם הראייה הממוחשבת, וגם ראינו דוגמה חדשה. הדוגמה החדשה הדגימה כיצד אפשר לכתוב שכבות משלנו, שכבות חדשות שלא מגיעות כחלק מה-Deep Learning Toolbox. שתי הדוגמאות האחרות עשו שימוש באבני בניין קיימות, כשבאחת אנחנו בנינו בעזרתן רשת מ-0, ובאחרת עשינו Transfer Learning, שזה אומר לעשות Fine-Tuning לרשת קיימת. וזו יכולה להיות רשת מפורסמת כמו AlexNet, שאפשר לטעון למטלאב עם פקודה או בלחיצת כפתור, וזו גם יכולה להיות רשת שבנינו במטלאב או הכנסנו למטלאב מסביבת Deep Learning אחרת באמצעות פורמט ONNX. באותה דוגמה של Transfer Learning בנינו מסווג של רכבים שידע לסווג כלי רכב לפי קטגוריות כמו רכב משפחתי, ג'יפ, מסעי, טנדר וכולי. קיבלנו תוצאות נהדרות על תמונות חתוכות שמכילות רק כלי רכב, אבל כאשר ניסינו להפעיל את המסווג על תמונה שמכילה גם דברים אחרים, כמו שרואים פה, אז התוצאות כמובן היו גרועות. הסיבה לכך היא ברורה. היא פשוט שמה שפתרנו עד עכשיו היה בעד קלסיפיקציה, ולא בעד דטקציה. בעד דטקציה היא למעשה שילוב של שני דברים. רגרסיה, שבעצם נותנת לנו את המיקום, של אובייקט שמעניין אותנו, ושעל זה יהיה לנו וובינר נפרד בשבוע הבא. והדבר השני זה קלסיפיקציה, שהיא מסווגת לנו את האובייקט הזה ואומרת לנו מה הקלאסיה אליו הוא משתייך. בזה בעצם יעסוק הוובינר הנוכחי, אנחנו נלמד איך לפתח בקלות בסביבת מטלאב, גלאי שיאתר בתמונה אובייקטים שמעניינים אותנו ויגיד לנו מה הם, והכל בעזרת Deep Learning. זה להבדיל, מהגישה שהצגתי בוובינר הקודם, שבה אנחנו איתרנו את הרכבים שנעים בסרטון בעזרת foreground detector, שהיא גישה מעולם הראייה הממוחשבת, ולא מעולם הדיפ לרנינג. היא עשתה עבודה טובה, אבל מבחינת איכות התוצאות יש בה שתי בעיות בולטות. האחת היא שהיא לא מאתרת את הרכבים שחונים, אלה שחונים כאן ברקע, הרכבים שלא זזים. והשנייה, הבעיה השנייה היא שהגישה הזאת טובה למקרה של סרטון, שבו אני יכול לדעת מה זז לי בין פריים ופריים. אבל אם הייתה לנו רק תמונה אחת, או אם היו לנו הרבה תמונות שהן פשוט לא קשורות אחת עם השנייה, אז השיטה הזאת לא הייתה עוזרת. אז כאמור, היום בוובינר אנחנו רוצים לאמן גלאי של רכבים, והדוגמה שבה נעשה שימוש מורכבת משלושה חלקים. ראשית, אנחנו נצטרך לתייג מידע לצורך האמון של הגלאי, לאחר מכן נאמן את הגלאי, ובסוף נשתמש בגלאי המאומן וננתח את ביצועיו. הדוגמה שעליה נתבסס מופיעה בהלפ, ואפשר לצפות בה גם באמצעות הקישור שמופיע כאן בצד ימין למטה, הוא יביא אתכם לדף. אז, שלב ראשון, לייבלינג לדאטה.
זו משימה שאף אחד לא אוהב לעשות. למה? אם נקפוץ רגע למטלאב, אז אנחנו נראה שבתיקיית העבודה שלנו יש תיקייה שמכילה את התמונות שצולמו בכביש. אז זו תמונה אחת, זו תמונה וזו גם. יש פה קרוב ל-300 תמונות בתיקייה הזאת, ואנחנו צריכים לסמן בכל אחת איפה יש רכב, או אולי אפילו כמה רכבים. זה מייגע, זה חוזר על עצמו, זה לוקח הרבה זמן, אבל זה הכרחי. לטעמי, אחד הדברים הכי חזקים שיש למטלאב להציע בתחום הדיפ לרנינג, זה כלי התיוג שלה. עבור תיוג של תמונות וסרטונים, יש בסביבת מטלאב 4 כלים מדהימים. לתיוג של תמונות יש את ה-Image Labeler, עבור סרטונים יש את ה-Video Labeler, למי שעובד על רכבים אוטונומיים או עם ענני נקודות מ-LiDAR, יש את ה-Ground Truth Labeler, שגם רואים פה בתמונה, ומי שעובד עם תמונות גדולות במיוחד, כמו צילומי מיקרוסקופ או תמונות רפואיות ברזולוציה גבוהה, או צילומי אוויר, אז יש לו את ה-Big Image Labeler. יש לכם קישור למידע על כל לייבלר בשורה שלו פה, ורשום לכם ליד כל כלי גם באיזה טולבוקס הוא נמצא. הביג אימג' לייבלר הוא לא משהו רשמי, אלא זה כלי שהוא עלה לפייל אקסצ'יינג על ידי אחד המפתחים הבולטים של מטוורקס בתחילת השנה. אנחנו כמובן עובדים על כלי רשמי וכן על יכולות תיוג נוספות שאני לא אוכל להרחיב עליהם כרגע. בכל אופן, אם אתם מתלבטים איזה כלי תיוג מתאים לבעיה שאיתה אתם מתמודדים, אז יש למטה קישור שיעזור לכם להחליט במה להשתמש. כמה הערות לגבי כל כלי התיוג שהרגע דיברנו עליהם. אז קודם כל, אפשר בעזרת כלי התיוג לסמן מלבנים, region of interest, בתמונות, ואפשר להשתמש בכלים האלה גם בשביל לסמן אזורים בצורה חופשית, כלומר לתייג ברמת הפיקסל. זה מאפשר לאמן במטלאב גם גלי אובייקטים כמו יולו ו-SSD, וגם לבצע Semantic Segmentation. אנחנו גם עובדים על פיתוח של יכולות תיוג מבוססות אינסטנסים, כדי שתוכלו לבצע Instance Segmentation, למשל בעזרת מאסקר CNN. דבר נוסף בנוגע ללייבלרים, אפשר לבצע את התיוג בצורה ידנית, ואפשר גם להשתמש בכל מיני כלי עזר שעושים אוטומציה לתהליך התיוג. כלי העזר האלה יכולים להיות כאלה שמגיעים עם המטלאב, כלומר בילטין, או כאלה שאתם הוספתם לממשק בעצמכם. אז למשל, אפשר לראות כאן בצד שמאל, זה ה-Image Labeler, שאפשר לעשות חצי אוטומציה לתהליך. אני בעצם בוחר כאן איזשהו גלאי של גלאי בסיסי, שאני רוצה לעזר בו כדי לתייג את התמונות שלי. זה כמובן לא הגלאי הסופי שאני רוצה לאמן, איזשהו משהו בסיסי שהיה לי. אתם ראיתם שהוא הציע לי כאן כבר שני רכבים מתוך השלושה. מה שהיה נשאר זה רק לתייג את הרכב השלישי, אני גם יכול לשנות טיפה את התיוגים שהוא הציע עבור הרכבים שהוא כן איתר. אז זה חוסך לי זמן. במקום לתייג שלושה רכבים, אני מתייג רק אחד. בצד ימין אתם רואים כאן סרטון שהכין אחד המשתמשים שלנו, מישראל. זה תיוג של סרטון, וכאן הוא בעצם מנצל את העובדה שיש תלות בין פריים ופריים, אז הוא מסמן את האובייקט שמעניין אותו בפריים אחד, ואז מגדיר איך הוא היה רוצה לעקוב אחריו בפריימים הבאים, וזה חוסך לו את הצורך לתייג את כל הפריימים הבאים. הוא בעצם מתייג את האובייקט רק פעם אחת ומקבל את הסימונים שלו גם בפריימים הבאים. ו
דבר אחרון, מה שאתם ראיתם פה זה היה רק כלי התיוג שלנו לתחום הוויז'ן, יש לנו גם כלים מעולים לתחום האודיו ושאר הסיגנלים החד-מימדיים. אז, בואו נראה איך אני מתייג את התמונות שיש לנו, את אותן 300 התמונות שיש לנו. אז, למשל נעשה את זה בעזרת ה-Image Labeler, מכיוון שהתמונות הן לא תמונות שקשורות בהכרח זו לזו, אז אני ניגש כאן למחיצה של ה-Apps, שמכילה כל מיני יישומונים שאני יכול להשתמש בהם בסביבת MATLAB, ובתחום של ה-Machine and Deep Learning יש לנו את ה-Deep Network Designer שנדבר עליו אחר כך, אבל אנחנו נשתמש כרגע ב-Image Labeler, שנמצא במחיצה של ה-Image Processing and Computer Vision. אני צריך לטעון את התמונות לתוך הגוי הזה, עכשיו אני אגדיר מה השם של הקלאס או הקלאסים שאני רוצה לתייג. אז יש לי רק קלאס אחד כאן בבעיה, אז נקרא לו קאר. ואני פשוט מתחיל לסמן. עובר פריים פריים ומסמן את הרכבים שאני מצאתי. ושוב, אפשר לעזר בשיטות אוטומציה שדיברתי עליהן מקודם. יש למשל את ה-Aggregate Channel Features ו-Eagle Detector שמגיע עם המטלאב, אז אפשר לעזר בו בשביל לחסוך חלק מהתיוגים וחלק מהעבודה. ובסופו של דבר, אחרי שאני מתייג את התמונות שלי, אני מייצא אותן. מייצא את התוצאות אל ה-workspace או לקובץ באמצעות הלחצן הזה, ומקבל בעצם אובייקט שבו מוגדר עבור כל תמונה איפה נמצאו ברכבים או איפה היה ברכב. אז אלה הם התיוגים עבור, זה בעצם הארבע קורדינטות, או הפינה השמאלית העליונה, רוחב ואורך, עבור כל רכב, כאן היו שני רכבים, פה רק אחד, והשמות של הקבצים נמצאים כאן, אלה הם השמות של הקבצים. אז זה ה-Image Labeler, אני לא תייגתי כאן את כל התמונות, אני עוד מעט אתן כבר את התוצאות של תיוג שעשיתי בעבר, אני רק רוצה רגע לנצל את ההזדמנות כדי להראות לכם איך אני מתייג ברמת הפיקסל. כדי לתייג ברמת הפיקסל, למשל אני רוצה לתייג את השמיים, אז שוב אני ניגש כאן ל-Label, בואו נקרא לקלאס שלי Sky, לקלאס החדש, ובמקום Rectangle אני צריך לבחור Pixel Label. כשאני מסמן Pixel Label, אז אני מקבל את האפשרות לצייר את הפוליגון של השמיים, אני מצייר משהו פה בגסות יחסית, אני יכול להשתמש בברש כדי להשלים עוד דברים, אפשר לשלוט על הגודל של הברש, גם יותר גדול, יותר קטן, אם בטעות סימנתי משהו שלא הייתי צריך לסמן כמו עץ הזה, אז אני יכול למחוק, וגם לשלוט על הגודל של המחק כמובן. מה שמאוד נחמד זה הלחצן של הפלוט פיל, שממש בכמה לחיצות עוזר להשלים את העבודה, ועוד דבר ששווה להכיר זה הסמארט פוליגון שאתם רואים כאן בצד. הסמארט פוליגון, מה שנחמד בו זה שבעצם הוא מאפשר לי לסמן את האזור הזה.
מאפשר לסמן בעצם קצת מסביב לאובייקט שמעניין אותי, לקחת, אני לא צריך לעשות את הסימון בצורה מדויקת מדי, והוא כבר ננעל על האובייקט, הוא כבר עושה את המלאכה המדויקת יותר, זה שווה להכיר גם, זה לא אותו רכב מה שאתם רואים כאן בדוגמה ובתמונה. אוקיי, אז זה בקשר ל-Image Labeler, ואם אנחנו כבר מציגים לייבלרים, זה זמן טוב גם להראות את הווידאו לייבלר, זה הלייבלר האחרון שאני אדגים היום. אז הווידאו לייבלר, כמו שאמרתי, הוא נועד לעבודה עם רצפים של תמונות או וידאו. אז גם כאן אני קודם כל צריך לטעון את הסרטון שלי. ושוב, סרטון של רכבים, אבל כמובן שכל מה שאנחנו עושים היום יכול לשמש לפיתוח של גלאים של כל סוג אחר של אובייקט, אובייקטים. אז אני אבחר כאן את ה... להוסיף קלאס, אז אני אוסיף קלאס של קאר, ואני ארצה להדגים לכם כאן את האפשרות לעשות אוטומציה לתהליך התיוג, בעצם איך אני מתייג אובייקט בפריים אחד ועוקב אחריו בפריימים הבאים. אז אני צריך לבחור אלגוריתם עקיבה, שבעזרתו אני אעקוב אחרי אובייקט שלי בפריימים הבאים, אז יש כל מיני אלגוריתמים שאני יכול להשתמש בהם שמגיעים עם המטלאב, או אני יכול להוסיף אלגוריתם משלי, משהו שאני פיתחתי. גם באפ הקודם הייתי יכול לעשות את האוטומציה עם אלגוריתם משלי, ולא משהו שבהכרח מגיע עם המטלאב. בואו נבחר בפוינט טרקר, בקנדה לוקס תומאסי פוינט טרקר, כדי לעקוב אחרי המכונית שלי בפריימים הבאים. אז אני נלחץ על אוטומייט. אני צריך לסמן את האובייקטים שמעניינים אותי, אז למשל שני אלה, ורן. ובעצם אתם רואים שמתויג לי הרכב בכל הפריימים הבאים. לא הייתי צריך לתייג את כל התמונות האלה, תייגתי כאן משהו כמו 10 שניות של וידאו, 30 פריימס פר סקנד, בעצם בכמה לחיצות תייגתי עכשיו 300 פריימים, שזה כל מה שיש לנו בדאטאבייס שלנו, בבעיה שאיתה התחלנו. זה כלי מאוד חזק, וברגע שאני מרוצה, אני עושה אקספט, ושוב יכול לייצא את התוצאות. אז זה הווידאו לייבלר, וכאמור, יש עוד כלי תיוג בסביבת מטלאב. אז אנחנו לא נתאג עכשיו את כל התמונות שרלוונטיות לבעיה שלנו מההתחלה, אלא נטען כבר תוצאות של תיוג שביצעתי בעבר, וזה מופיע לי כאן בקוד המטלאב, שלמי שלא מכיר את הסוג הזה של קבצי מטלאב, שאני מראה כרגע, זה נקרא Live Script, אתם רואים שיש פה כותרות, חלוקה לטקסט לעומת פקודות, אפשר גם להכניס תמונות, קישורים, את התוצאות של של ההרצה של הקוד אפשר לשלב בתוך הסקריפט הזה. זה נקרא Live Script, זה משהו שנכנס למטלאב לפני כמה שנים, וזה בעצם קבצי ה-M החדשים, קוראים להם MLX files, האמת. מי שרוצה ליצור כאלה קבצים, אז רק שידע, הולכים כאן ל-Home, New Live Script. New Live Script, זה נקרא. אפשר להכניס פה גם משוואות ועוד הרבה הרבה דברים שהופכים את הקוד ליותר קריא. זה בעצם הנוטבוק של מטלאב. אוקיי. אז אני אטען פה את התוצאות של תיוג שכבר עשיתי, ועוד דבר אחד, אני אפצל את 300 התמונות שתייגתי לטרנינג סט ולטסט סט, כש-60% מהתמונות אני אשמור בטרנינג סט והיתר ילכו לטסט. כדי שנוכל לבדוק את הגלאי שלנו אחר כך על תמונות שלא שימשו לתהליך האימון שלו. אוקיי.
שנייה לפני שאני אעבור לשלב הבא בדוגמה, חשוב לי לציין שבמטלאב יש פונקציות שעוזרות לבצע אוגמנטציה לדאטה שלנו, שזה בעצם תהליך שבו אנחנו מנפחים את הדאטה סט בצורה מלאכותית, כדי לקבל גלה יותר רובסטי. איך מנפחים? אז למשל, מסובבים את התמונה, עושים שיקוף, מזיזים וכולי. כמובן שאם סימנו region of interest בתמונה ואז סובבנו אותה, אז צריך לשנות גם את המיקום של ה-region of interest. יש לנו פונקציות שעוזרות לטפל בזה, ומי שרוצה לראות דוגמה, אז יש לכם פה קישור בצד ימין למטה. אז, יש לנו מידע מתויג, ואנחנו עכשיו בשלב השני, זה הזמן לאמן את הגלאי. והשאלה היא, באיזה מודל לבחור? בעיקרון, אפשר לאמן גלאי מבוסס machine learning, כמו Cascade Object Detector או Aggregate Channel Features, שגם הזכרתי קודם. אפשר גם לאמן גלאים מבוססי Deep Learning, כמו RCNN, Fast RCNN ו-Faster RCNN. לפני כשנה, הוספנו תמיכה ב-YOLO V2, ובגרסה החדשה שיצאה לפני כחודשיים, הוספנו גם דוגמה לעבודה עם YOLO V3, והוספנו תמיכה בגלאי SSD. חשוב לציין שברגע שיש לנו מידע מתויג, אז אני יכול להשתמש בו כדי לאמן גלאי בכל אחת מהשיטות שאני הזכרתי, ואני אפילו יכול להכניס למטלאב ארכיטקטורה מסביבת דיפ לרנינג אחרת. בנוסף, זה לא מופיע בשקף כי זה לא קשור ממש לתמונות או לסרטונים, אבל גם אפשר בגרסה החדשה לאמן גלאי של אובייקטים בענני נקודות תלת-ממדיים, ויש בהלפ דוגמה של אימון רשת הסיווג PointNet. בדוגמה היום אנחנו נעשה שימוש ב-YOLO V2. YOLO, שזה קיצור של You Only Look Once, זו טכניקה שאפשר לקבל איתה גלאי די מהיר בהשוואה לשיטות האחרות, משהו כמו P100 בהשוואה ל-Faster RCNN. לא ניכנס יותר מדי לתיאוריה, אבל בגדול, ב-YOLO מפעילים רשת נוירונים אחת על כל התמונה, להבדיל מהגישה הדו-שלבית של משפחת ה-RCNN. והרשת הזו מחלקת את התמונה לאזורים וחוזה bounding boxes והסתברויות לכל אזור. בואו נחזור למטלאב. אפשר לחשוב על רשת גילוי אובייקטים מבוססת YOLO V2 בתור דבר שמורכב משתי תת רשתות. תת רשת של חילוץ פיצ'רים, שאחריה פועלת תת רשת של גילוי. תת הרשת של חילוץ הפיצ'רים היא בדרך כלל CNN מאומנת, ובדוגמה שלנו אנחנו נשתמש ב-ResNet 50. תת הרשת של הגילוי היא CNN יותר קטנה, והיא מורכבת מכמה שכבות קונבולוציה ושכבות מיוחדות עבור YOLO V2. אפשר להשתמש בפקודה YOLO V2 Layers כדי ליצור רשת גילוי מבוססת YOLO V2 מכל CNN מאומנת, וכאמור במקרה שלנו, אנחנו נהפוך את רשת הסיווג ResNet 50, הנה זה ה-YOLO V2 Layers, אנחנו נהפוך את רשת הסיווג ResNet 50 לרשת גילוי אובייקטים. הפקודה הזו, ה-YOLO V2 Layers, היא דורשת הגדרה של כמה אינפוטים שיאפיינו את רשת ה-YOLO. למשל, גודל תמונת הקלט, image size, מספר הקלאסים שיש לנו בבעיה, במקרה שלנו יש רק קלאס אחד, אנחנו מייצרים פה גלאי של רכבים בלבד, אבל זה גם היה יכול להיות גלאי של רכבים ותמרורים והולכי רגל, אז היינו מכניסים במקרה הזה פה 3. עוד משהו שצריך להגדיר זה הגודל של האנקור בוקסס, אז אני לא אכנס עכשיו יותר מדי לנושא הזה של anchor boxes, אבל בגדול זה אוסף של bounding boxes מוגדרים עם רוחב וגובה מסוימים, שהמטרה שלהם היא לשמש בתהליך מציאת האובייקטים שמעניינים אותנו. במהלך הפעולה של הגלאי ממקמים את האנקור בוקסס במקומות שונים בתמונה, והרשת חוזה הסתברויות שהם תפסו משהו, והזזות שצריך לבצע לכל אחד מהם. אחרי כמה פעולות ניקוי, מקבלים את הגילויים הסופיים. השימוש באנקור בוקסס בעצם חוסך את הצורך לרוץ עם סליידינג ווינדו על כל התמונה, כמו שקורה למשל באגרגייט צ'אנל פיצ'רס ובאיסטוגרם אוף אוריינטד גרדיאנטס, ובעצם אפשר לאבד את כל התמונה במכה אחת וככה לבצע גילוי בקצבים של ריל טיים. אז כאמור, בקוד שלנו צריך להגדיר את הגודל של האנקור בוקסס, וצריך לעשות את זה על סמך
המידות של האובייקטים בטריינינג סט, ואפשר להשתמש גם בקלסטרינג בשביל זה, ויש דוגמה לכך בהלפ. כאמור, אנחנו נשתמש ב-ResNet 50 כדי לחלץ את הפיצ'רים, זה ה-Base Network, אז צריך להגדיר שאנחנו עושים שימוש ברשת הזו. שימו לב שאת הרשת הזו אני טוען באמצעות פקודה אחת, כן, אני כותב משהו שווה ResNet 50, וזה טוען לי את הרשת הזו למטלאב. כמובן, הייתי צריך להוריד אותה פעם אחת מהפייל אקסצ'יינג שלנו, כן, אני הולך לתפריט של ה-Home במטלאב, ואז Add-ons, ואני כותב פה Get Add-ons, ResNet 50, בוחר ב-Get Add-ons וכותב ResNet 50, ואז אני מוריד אותה, מתקין אותה, ממש בכמה לחיצות, ואז אני, מאז ואילך, אני יכול פשוט לטעון אותה עם פקודה אחת. עוד משהו שאני צריך להגדיר, זה מה השכבה ב-ResNet 50 שבה אני אשתמש לצורך חילוץ הפיצ'רים, כאן, פיצ'ר לייר. אז מכל השכבות שבאות אחרי השכבה הזאת ברשת המקורית, אלגוריתם יתעלם. בסדר, אז אני בחרתי כאן לחלץ הפיצ'רים מהשכבה הזאת שנקראת Activation 40 ReLU, וזה בעצם מה שמופיע פה בקוד, כן, הנה ההגדרות של האנקור בוקסס וכולי, מספר הקלאסים, זה מה שאלה השורות של הקוד. עכשיו אני יכול להתבונן על הרשת שלנו באמצעות כלי הויזואליזציה שדיברנו עליו בוובינרים הקודמים, ה-Deep Network Designer למשל. אז פה נטען את הרשת לתוך הכלי הזה. הכלי הזה, למי ששכח, זה הכלי שמאפשר לנו לבנות רשתות בצורה גרפית במטלאב, ובסופו של דבר אני יכול לקבל את קוד המטלאב השקול שהייתי צריך לכתוב אם לא הייתי מכיר את הכלי הזה, אז זה כלי מאוד נוח, לא צריך לזכור שמות של פקודות שמגדירות לנו שכבות, לא צריך לזכור את הסינטקס שלהן. אפשר לטעון לכלי הזה גם רשתות מאומנות מפורסמות, כמו ResNet 50 וה-AlexNet וכולי, כמו שאתם רואים כאן, או לטעון לתוכו רשת מה-Workspace, וזה מה שאני אעשה עכשיו, כי כבר הגדרתי את הרשת ב-Workspace, או לפתח רשת חדשה, כאן Blank Network. אני אקח את ה-L-Graph, זה השם של הרשת שהרגע בנינו. אז אתם רואים כאן את השכבות השונות שאני יכול להוסיף לרשתות, זו הארכיטקטורה שלי, בואו נעשה פשוט זום, ונסתכל עליה קצת. אוקיי, אז זו הארכיטקטורה של הרזנט, שבסופה גם מופיעות שכבות ספציפיות ליולו. אז בעצם הנה Activation 40 ReLU, זו השכבה שבה רציתי לחלץ את הפיצ'רים. כאן, ומכאן כל השכבות הן כבר שכבות שהן ספציפיות ליולו. בעוד קלסיפיקציה, האפ הזה מאוד עוזר גם לבצע את הטעינה של הדאטה, החלוקה שלו לטרנינג סט, ולידיישן סט וכולי, אוגמנטציות, ולהגדיר את הגדרות האימון ולבצע את האימון, הכל דרך האפ, ראינו את זה בוובינרים הקודמים. בדרך האקספורט אני בעצם מקבל את קוד המטלאב השקול, אבל במקרה הזה אני לא צריך, כי כבר בעצם בניתי את הרשת במטלאב ורק הכנסתי אותה לצרכי ויזואליזציה לכאן, ל-Deep Network Designer. עוד דבר שאפשר לעשות מתוך הכלי הזה, וגם לא מתוך הכלי הזה, זה להפעיל את ה-Network Analyzer, זה, בלחיצת כפתור. אז זה בעצם כלי שמנתח לי את הארכיטקטורה ומוצא לי בעיות לפני שאני מתחיל לבזבז זמן על אימון. אפשר לראות שבניתי את הרשת טוב, אין warnings, אין errors, אבל הכלי הזה יכול למצוא שכבות שהן לא מחוברות, או mismatch של גדלים, או data types בין שכבות, כלי מאוד חזק. אוקיי, אז יש לי ארכיטקטורה, זה זמן טוב לציין שאפשר גם לבנות רשת YOLO V2 מותאמת אישית, שכבה אחרי שכבה, ולא מה שעשינו פה. אוקיי, אז יש לנו רשת
יש לנו ארכיטקטורה, ואנחנו רוצים לאמן אותה, ובשלב הזה אפשר להגדיר את הגדרות האימון, כמו למשל learning rate, או מקום לשמירת checkpoints. כאן למשל הגדרתי את המקום לשמירת ה-checkpoints, וה-initial learning rate, ו-mini-bit size, זה באמצעות הפקודה training options, שבה אני גם יכול לשלוט על סביבת האימון. הדיפולט זה שהמטלב ישתמש ב-GPU, אז אני לא צריך בעצם לעשות שום דבר כדי שמטלב ישתמש בכרטיס המסך שלי לצורך האימון, זה שקוף מבחינתי, זו ברירת המחדל שלו, אני לא צריך לדעת לתכנת GPU, מטלב דואג להכל בעצמו, וכמובן שאפשר לעזר גם בחומרות אחרות לצורך האימון, כמו כמה כרטיסי מסך, ענן וכולי. זה בעצם, זו הפקודה של האימון, train YOLO V2 Object Detector, היא מקבלת את הטבלה הזאת שאומרת לי עבור כל תמונה איפה יש ברכב או רכבים, היא מקבלת את הארכיטקטורה שראינו, ואת הגדרות האימון שהרגע הגדרנו, והיא מייצרת לי את הגלאי המאומן. כשעם GPU בודד, תהליך האימון לוקח איזה 4 דקות על המחשב שלי, אז אני לא אעשה את זה כרגע, וכדי לחסוך זמן אני פשוט אעשה לואוד לגלאי שכבר אימנתי פעם. ובעצם הגענו עכשיו לחלק השלישי של ההדגמה, שזה השימוש בגלאי המאומן. וניתוח של הביצועים של הגלאי הזה. את הגלאי המאומן אני יכול להפעיל על תמונה בעזרת הפקודה detect. היא מחזירה לי, בעצם אני מכניס לה את הגלאי ואת התמונה שאני רוצה להפעיל עליה את הגלאי, והיא מחזירה לי את ה-bounding box של האובייקט, או bounding boxes של האובייקטים שהיא מצאה, score, שזה ציון בין 0 ל-1 ל... מידת הביטחון שלה בגילוי, אני יכול להחליט למשל שאני מתעלם מגילויים שהציון שלהם נמוך, ואפשר גם לקבל לייבל לכל גילוי, שזה שימושים, אני מנסה לגלות מספר אובייקטים, כמו שאמרנו, לא רק רכב, אלא גם תמרור, הולך רגל וכולי, כרגע אין לזה משמעות, כי כל הלייבלים אצלי הם אותו דבר. אז, נפעיל רגע את הגלאי המאומן, על אחת מהתמונות שבטסט סט שלנו, בעזרת הפקודה detect, בסדר? לקחתי תמונה עם image read מתוך הטסט דאטה, מפעיל עליה detect, ואני מוציא רק את ה-bounding boxes, או ה-bounding box וה-scores, ואני מציג את התוצאה בעזרת insert object annotation, למי שלא מכיר שווה לקרוא, בהלפ, וזו התוצאה. אז הוא מצא לי כאן את הרכב, וזו מידת הביטחון שלו, 84% פחות או יותר בתוצאות. סך הכל תוצאה יפה, אבל אם רוצים להעריך את הביצועים של הגלאי בצורה יותר רצינית, אז אי אפשר להסתפק רק בתמונה אחת. בשביל זה בעצם יש לנו טסט סט שמכיל לנו 40% מתוך ה-300 תמונות, כן, כ-120 תמונות, אז אני רוצה לבדוק את הגלאי על סט גדול יותר של תמונות, ויש במטלב כל מיני פונקציות להערכה של גלי אובייקטים, שהן מודדות מטריקות כמו Average Precision, שרואים פה את ה-Precision Recall Curve, יש, אפשר להעריך ביצועים של גלים בעזרת מטריקות אחרות, למשל Log Average Miss Rate. בגרסה החדשה, ב-R2020A, הוספנו גם תמיכה ב-Average Orientation Similarity, AOS, אנחנו נשתמש כדי להעריך את הביצועים של הגלאי שלנו, נשתמש במטריקה של Average Precision, שהיא נותנת לנו מספר אחד שמבטא את היכולת של הגלאי לבצע סיווגים נכונים, מדויקים, מה שמסומן כ-Precision, ואת היכולת של הגלאי למצוא את כל האובייקטים הרלוונטיים, מה שמסומן כ-Recall. אז Precision זה בעצם הרלוונטיות של התוצאות, זה אחוז הגילויים הנכונים מתוך כלל הגילויים שהאלגוריתם דיווח עליהם. זה בעצם ה-True Positive, חלקי true positive ועוד false positive. והריקול זה השלמות של התוצאות, זה הרגישות, זה אחוז הגילויים הנכונים מתוך כלל הגילויים שהיו אמורים להתבצע, אז זה בעצם ה-true positive, חלקי ה-true positive ועוד ה-false negative. אז אם למשל יש לי תמונה עם 4 חתולים ו2 כלבים,
ואני דיווחתי על שלושה גילויים של חתולים, מתוך ארבעה חתולים שהיו, כן? אבל בעצם מתוך השלושה חתולים שאני דיווחתי עליהם, רק שניים היו באמת חתולים ואחד היה כלב, אז במקרה הזה הפרסיז'ן שלי הוא שני שליש, כן? שני גילויים של חתולים מתוך שלושה דברים שגיליתי, והריקול היה חצי. בסדר? כי גיליתי רק שני חתולים מתוך ארבעה שהיו לי באמת. וה-accuracy זה ה-true positive ועוד ה-true negative חלקי הסך הכל. סך הכל דברים שיש לי. אז שזה בעצם ה-true positive או true negative ועוד false positive ועוד false negative. אוקיי, אז השלב הראשון שצריך לבצע לפני שקוראים לפונקציה של ה-Evaluate Detection Precision, זה לאסוף, זה מה שאתם רואים פה, זה לאסוף את כל התוצאות של הגילויים על ידי ההפעלה של הגלאי על הטסט סט, כן? אז אני רץ כאן על הטסט סט, כל פעם טוען תמונה, מפעיל את הדיטקטור ושומר את התוצאות. בואו רגע נריץ את זה. אז אני מקבל כאן טייבל שנקרא Results. זה. הוא מכיל 118 שורות, שזה האורך של הטסט דאטה שלנו, כן, פלוס מינוס 120. ועבור כל תמונה, הוא מציין איפה יש ברכב או רכבים, מה מידת הביטחון של הגילוי ומה הלייבל של האובייקט, במקרה שלנו אמרנו שזה לא רלוונטי, זה תמיד מדובר בוויקל, כי זה לא מולטי קלאס דיטקטור, ואת הטייבל הזה של מה שהגלאי מצא, יחד עם הטייבל של מה שסימנו שהוא אמור למצוא, הנה זה הריזלטס, וזה הטייבל של ה... טסט דאטה שלי שעשיתי לו לייבלינג ואז אני יודע מה הוא היה צריך למצוא. את כל זה אני מכניס לפונקציה של ה-Evaluate Detection Precision. ואת הפלטים שלה, כן, אני מקבל פה גם את ה-Average Precision, שכבר ראיתם שהוא 95%. הפלטים שלה אני יכול להציג באמצעות גרף של Precision Recall, Precision כתלות ב-Recall, שממנו, הנה אתם רואים אותו פה, ממנו אני יכול... ללמוד איך היכולת של הגלאי לבצע סיווגים נכונים משתנה כתלות ביכולת שלו למצוא את כל האובייקטים הרלוונטיים. אז במצב אידיאלי הדיוק של הסיווגים הייתה אחת בכל רמה של ריקול, אבל אצלנו זה לא ככה, וככל שאנחנו מנסים למצוא את כל האובייקטים הרלוונטיים, אנחנו מתחילים גם לבצע טעויות, כן? אנחנו מתחילים להגיד על כל מיני דברים שהם מכוניות, למרות שהם לא, ודיוק הממוצע, כמו שאמרנו, עומד על כ-94-95%. אפשר לנסות לשפר את זה על ידי הוספה של שכבות ל-CNN, אבל זה כנראה צריך גם עוד תמונות אימון וזמן אימון ארוך יותר. אבל מי שראה את הדוגמה עם הדאטה-סט הזה בעבר, שבה בזמנו השתמשתי בגילוי מבוסס פאסטר R-CNN, שם ה-Average Precision עמד על כשני שליש, שזה פחות טוב. ולחיסרון הזה גם צריך להוסיף את החיסרון של מהירות ביצוע גילוי של פאסטר RCNN בהשוואה ליולו, כן? אמרנו שיולו הוא פי 100 יותר מהר. אז זהו, יש לנו גלאי מאומן, ואפשר להפעיל אותו על תמונות חדשות, או סרטונים חדשים, שאנחנו לא יודעים מה ground roof עבורם, כמו שרואים בצד שמאל. מה שרואים בצד ימין אגב, זו דוגמה ליישום של Semantic Segmentation במטלאב. כמו שאמרתי קודם, אפשר לפתח עם מטלאב גלאי שעובד ברמת הפיקסל, ואנחנו עובדים גם על להוסיף תמיכה ב-Instance Segmentation עם Mask RCNN, אמרתי את זה. את הגלאי המאומן שלנו גם אפשר להמיר בצורה אוטומטית לקוד קודה בעזרת ה-GPU קודר שדיברנו עליו בוובינר הראשון. גם ה-YOLO V2 וגם ה-SSD נתמכים על ידי הכלי הזה, ואפשר לראות פה כמה בנצ'מרקים, אתם רואים כאן גילוי רכבים ב-20 frames per second, או גילוי אנשים ב-66 frames per second על כרטיס אחר, וכאן גילוי נתיבים ב-130 frames per second.
אני מקווה שהתרשמתם בוובינר כיצד MATLAB הופך את תחום ה-Deep Learning לפשוט יותר ונגיש יותר מתמיד, גם עבור משימות של גילוי אובייקטים. ראינו פה יכולות של MATLAB בכל שלבי הפיתוח של גלי אובייקטים, מגישה לדאטה שלנו, שיכול לשבת בקבצים, כמו שראיתם, אבל גם יכול לשבת ב-SU Database, או ב-Big Data File System. ראינו פה יכולות בהקשר של לייבלינג, דיברנו גם על אוגמנטציה ויבוא של ארכיטקטורות מסביבות דיפ לרנינג אחרות. דיברנו בעצם על כך שהאמון של הרשת מוצע בעזרת ה-GPU ושאפשר להשתמש בקלות גם בקונפיגורציות חומרה אחרות. ראינו כמה מיכולות הוויזואליזציה של MATLAB כמו ה-Deep Network Designer וה-Network Analyzer. ודיברנו על ייצוא של הגלאי המאומן, הזכרנו את יכולות ההמרה לקוד קודה, ויש גם אפשרויות אחרות, כן, אפשר להמיר קוד MATLAB לקוד C ולקמפל וכו'. יש לא מעט סיפורי משתמש ישראלים של אנשים שימנו גלאי אובייקטים מבוססי דיפ לרנינג בעזרת MATLAB. אם תלחצו על התמונה גם תגיעו לסיפור, סיפור קצר, כמה דקות, זה של התעשייה האווירית, הם מספרים פה על פרויקט של גילוי רחפנים בווידאו. זה למשל, ושוב, אם תלחצו, תגיעו לקישור, זה סיפור של חברת 1702AI, שמאוד נהנית מיכולות הלייבלינג של MATLAB, וזה במסגרת פרויקט של גילוי רחפנים בווידאו, סליחה, גילוי איתור נשקים, הם מנסים לאתר נשקים, והסיפור הזה מחברת HP, ושוב, תלחצו, תגיעו לקישור, זה סרטון קצר, הוא מדבר על פרויקט של גילוי ברקודים באריזות, HP אגב היא החברה הראשונה בישראל שגם רכשה את ה-GPU קודר, אותו כלי שממיר רשתות דיפ לרנינג לקודה, ולא רק רשתות של דיפ לרנינג לקודה, הוא גם יודע להמיר דברים אחרים לקודה, כמובן שמאז ש-HP רכשה את הכלי גם משתמשות בו כבר עוד הרבה חברות אחרות. לסיום, נזכיר שוב מספר מקורות מידע ולמידה שימושיים שהזכרנו גם בעבר, אז אם זה הדף של ה-Deep Learning ב-MATLAB, אם תלחצו תגיעו אליו, כנ"ל הדף של ה-GPU קודר, וה-Hands-on, החינמי שאפשר לנסות מכל מחשב, לא צריך רישיון ל-MATLAB מותקן, בסך הכל צריך להירשם לאתר של MATWORKS, חצי דקה של הרשמה בשביל שם משתמש וסיסמה, ואתם יכולים לעשות את ה-Hands-on הזה שלוקח שעתיים שלוש, Hands-on בתחום ה-Deep Learning, שמלמד אתכם איך לעבוד עם MATLAB, הוא פותח לכם ממשק MATLAB דרך הדפדפן, אז אתם ממש לא צריכים להתקין שום דבר, ואפשר לעשות את זה מכל מקום. בסוף אפילו מקבלים תעודה. אתם מוזמנים לבקר באתר שלנו, ובבלוג שאני כותב, MATLAB is fun, הוספתי לשם לאחרונה פוסט על כל החידושים בדיפ לרנינג, בגרסה שרק יצאה. יש לנו גם קבוצת LinkedIn למשתמשי MATLAB וסימולינק בישראל, אפשר גם ללמוד דרך וובינרים בעברית וסמינרים וכנסים שלנו, אתם מוזמנים לבדוק דרך הקישור מה האירועים המעניינים הבאים שאנחנו מתכננים, או להגיע בעזרתו לתכנים שכבר הקלטנו, אז זה מכאן, הקישור הזה בבולט של ה-Events. אני גם מעביר קורסי עיבוד תמונה, ראייה מוחשבת ודיפ לרנינג במרכז ההדרכה שלנו, וכתלות במצב, אז קורס דיפ לרנינג הבא מתוכנן להמשך החודש הזה, וקורסי עיבוד תמונה וראייה מוחשבת הבאים מתוכננים לחודש הבא. כמו כן, יש גם וובינרים מאוד מעניינים באתר של MATWORKS, וכמובן שאנחנו לרשותכם כל העת, גם בטלפון שמופיע פה למטה, ואפשר לפתוח קריאות תמיכה דרכו וגם דרך הטופס באתר. תודה רבה.